זה ויבריבון, משחק קצב יצירתי מהחברה שיצרה את פראפה דה ראפר, ננה אונשה. ויבריבון שוחרר ביפן בשנת 1999 לפלייסטיישן הראשון, ושנה לאחר מכן גם באירופה. אז מה אנחנו בעצם עושים בויבריבון? איזה מזל שבתפריט הראשי יש סרטון הדרכה שמסביר בדיוק את זה. המטרה במשחק היא לעזור לויברי הארנבת לעבור דרך מסלול שעשוי מגלי קול ולהתחמק מכל מיני מכשולים שמופיעים לפי הקצב של השיר במסלול ועשויים מצורות כלשהן. המשחק מאוד פשוט. הוא משתמש רק בארבעה כפתורים, ולכל כפתור מתאימה צורה משלו. L אחת בשביל מלבנים, R אחת בשביל אולאות, X בשביל גלים וחץ למטה בשביל בורות. במהלך הדרך תתקלו גם בשילובים של הצורות, מה שאומר שתצטרכו ללחוץ על שני כפתורים ביחד בשביל לעבור אותם. להתנגש במכשולים יגרום לויברי ולמסלול עצמו להתבלגן, מה שיהפוך אותו לקשה ומסורבל יותר. יותר מדי פגיעות יהפכו את ויברי לצפרדע, ולאחר מכן למען תולעת מוזרה עם טלוויזיה במקום ראש. להיפגע יותר מדי בתור התולעת יגרום לגיים אובר, ותצטרכו להתחיל את המסלול מחדש. אבל אם בא לכם לשרוד, מסביב לויברי יש מעין עיגול כזה, שיתמלא אם תעברו כמה פעמים דרך מכשולים בהצלחה. למלא את העיגול כל פעם יחזיר את ויברי למה שהיא הייתה קודם, נגיד, אם הייתם תולעת, תחזרו להיות צפרדע, ואם אתם צפרדע, תחזרו להיות ארנבת. אם הצלחתם למלא את העיגול בתור ארנבת, ויברי תהפוך לסופר ויברי, מה שיאפשר לכם לצבור יותר נקודות. מה שמזכיר לי, הנקודות במשחק מיוצגות על ידי הסמלים המוזרים האלו, וככל שהצורה שלכם יותר מתקדמת, ככה תקבלו יותר ויותר נקודות. בסופו של דבר, הנקודות השתכללו כשתסיימו את המסלול, ואם שברתם את השיא שלכם, ויברי אפילו תשאיר לכם שיר מיוחד. במשחק יש שלושה מסלולים, נחושת, כסף וזהב, ובכל אחד מהם יש שני שירים. אבל מה שבאמת הופך את ויבריבון לכל כך ייחודי, הוא היכולת להחליף את הדיסק של המשחק ב-CD עם מוזיקה בזמן שהמשחק רץ, והוא אשכרה ייצור לכם מסלולים שלמים עם המוזיקה בדיסק ששמתם. הקושי של המסלולים נקבע על פי המהירות והעוצמתיות של השירים, והמשחק ייתן לכם כמה אופציות, כמו ליצור מסלול עצום מכל השירים בדיסק שלכם, או לשחק רק בשיר בודד ממנו. בטח שמתם לב שהשתמשתי בזה בשביל הפתיח של הסרטון. גילוי נאות קטן, אני פשוט התפרעתי עם הפיצ'ר הזה. לחשוב שמשהו כזה אפשרי על הפלייסטיישן הראשון זה פשוט בלתי יאומן, אבל על זה ארחיב בהמשך. קודם, בואו נדבר על הסיפור מאחורי המשחק. הכל התחיל כשחברת המכוניות מרצדס בנץ ביקשה מסוני ליצור משחק וידאו שיפרסם את מכונית ה-A-קלאס שלה, שהייתה חדשה בזמנו. חברת ננה אונשה נבחרה בשביל המשימה הזו, והפיתוח של המשחק החל בשנת 96, זמן קצר אחרי שפראפה דה ראפר סוים. אבל הכל היה כל כך צבעוני ותלת מימדי, ובשום צורה לא הזכיר את ויבריבון. מרצדס בנץ רצתה משחק שיפנה לקהל הצעיר ביפן, והדמות הראשית הייתה מעין מכונית עם עיניים שטיסה לקצב של המוזיקה. גם הרעיון של מוזיקה חיצונית היה קיים באותו הזמן, אך בעיות רציניות עם מכונית ה-A-קלאס וחוסר הסביעות של מסאיה מצאורה, מקים חברת ננה אונשה מהמשחק, מנעו ממנו בסופו של דבר לצאת לפועל. למעשה, מצאורה אפילו רצה לוותר לגמרי על הרעיון. אבל למזלנו, שאר חברי הצוות הצעירים עודדו אותו להמשיך עם משהו מקורי, במיוחד אחרי שאחד מהם גילה פרצת דרך שמאפשרת לנתח את השמע בדיסקים מסוג CD דרך החומרה של הפלייסטיישן, מה שהוביל בעצם לגימיק הייחודי של המשחק עם ההחלפה של הדיסקים. ויבריבון רץ כולו על הרם של הפלייסטיישן הראשון בשביל לאפשר את זה בזמן שהמשחק רץ, וזו בערך הסיבה ללמה התוכן בו כל כך מצומצם. גודל הרם של הפלייסטיישן הוא בסך הכל 2 מגה בייטים. אפילו על ששת השירים המובנים לא ניתן לגשת אם הכנסתם דיסק אחר.
שתבינו כמה הם היו צריכים לצמצם. בסופו של יום, הכביש שהמכונית נסעה עליו הפך למסלול גלי הכל, הפנסים של המכונית הפכו לעיניים של ויברי, וכך בעצם נוצר ויבריבון שאנחנו מכירים ואוהבים. השירים במשחק נוצרו על ידי להקה בשם Love and Peace, ואני פשוט מת על מה שהם עשו פה. אחד השירים ממש מזכיר לי את Hopes and Dreams מאנדרטייל, פשוט תקשיבו לזה. ואז יש את השיר הזה שנשמע כמו משהו מספלטון. מסאיה מצאורה הדריך את הלהקה להכין שירים שיועדדו את השחקן להכניס דיסקים של מוזיקה ולשחק עם השירים שהוא בחר. ולדעתי, הם עשו פה עבודה נהדרת בקטע הזה. כי אני מדי פעם חוזר למשחק בשביל לשחק עם כל מיני שירים שאני בוחר. מי היה מאמין שפריידי נייט פאנקין על הפלייסטיישן הראשון זה דבר אפשרי? זה תמיד, תמיד כיף להשתולל קצת עם מימס מהאינטרנט. או פשוט לשים דברים אקראיים, כמו השיר ההוא מחברים בחווה. ויבריבון אמנם לא זכה ליותר מדי הכרה מחוץ ליפן, אולם השחרור שלו באירופה הביא איתו קהילת מעריצים נאמנה שרק מחכה שהמשחק יקבל את ההכרה שמגיעה לו. אפילו מסאיה מצאורה עצמו תומך ברעיון של להחזיר את ויבריבון בצורה כלשהי, בין אם זה משחק המשך, רימייק או פשוט שחרור מחדש. בטח שמתם לב שלא הזכרתי בתחילת הסרטון את השחרור של המשחק באמריקה. זה כי הוא במקור לא שוחרר שם בכלל, ואז מתפלאים שאנשים לא מכירים את המשחק. זה היה כי סוני באמריקה לא התלהבו במיוחד מהגרפיקה הפשוטה שלו. נו באמת. אבל בכנס E3 של 2014, ויבריבון הוצג לכמה שניות על המסך הגדול לקראת עלייתו של שון ליידן, שהתמנה לנשיא סוני קומפיוטר אנטרטיינמנט אמריקה כמה חודשים לפני כן, לבמה. רק השניות האלו הצליחו לשגע את כל האינטרנט. אנשים לא הפסיקו לצפות שהמשחק יצא סוף סוף בארצות הברית. וכשהאירוע הסתיים בלי שום מזכור נוסף למשחק, כולם ממש התאכזבו באופן מאוד מפתיע, ושון ליידן לא הבין מה כל המהומה. אך למחרת זה הכה בו. הוא נדהם לדעת שהמשחק מעולם לא שוחרר באמריקה לפני כן. ליידן עשה כל מה שביכולתו בשביל לשחרר את המשחק באמריקה, ובזכותו הוא סוף סוף שוחרר מחדש בשנת 2014, הפעם גם באמריקה, בשירות הפלייסטיישן נטוורק בתור PS1 קלאסיק, לקונסולות הפלייסטיישן 3, ה-PSP והפלייסטיישן ויטה. ויבריבון סוף סוף זכה ליחס שהגיע לו באמריקה, ואפילו קיבל מקום של כבוד בשנת 2020, במשחק הפלייסטיישן 5, אסטרוס פליירום, בו תוכלו למצוא רפרנס חמוד לשלבים במשחק, ברצינות שכמות הרפרנסים במשחק הזה פסיכית, הוא לבד סיבה לקנות סוני 5. בשנות ה-2000 המוקדמות, ויבריבון זכה לשני משחקי ספין-אוף לפלייסטיישן 2, שלצערי שוחררו רק ביפן. הראשון מביניהם הוא מוג'יבריבון, משחק קצב נוסף שיצא בשנת 2003, והתמקד מאוד בקליגרפיה יפנית, עם דגש על המילים בשירים שמתנגנים. המשחק עוסק במוג'יברי, שחולם להפוך לראפר מפורסם. משחק קצב על ראפר. מאיפה שוב הרעיון הזה מוכר? איפה שוב הרעיון הזה מוכר לך? השלבים במשחק מורכבים מהשורות בשיר שמוצגות בצורה מעגלית ומעננים שמסתירים את המילים בהן. מוג'יברי צריך לטבול עם הג'ויסטיק הימני למטה את המכחול שלו בעיגולים הכתומים האלו ולהחזיק את הג'ויסטיק על מנת לנקות את העננים שאחריהם, שככה יהפכו למילים בשיר. לנקות את העננים יבזבז את הדיו שבמד הדיו שלכם. כנ"ל לגבי לפספס עיגולים כתומים, לשחרר את הג'ויסטיק מוקדם מדי, או סתם לא להזיז את הג'ויסטיק בזמן. למזלנו, הצורה המעגלית של השורות בשיר מאפשרת לנקות את העננים שפספסתם, ובעצם לבזבז זו דיו. בסוף כל שורה יש מעין סמל בצורת מחומה שתצטרכו לנקות יחד עם העננים שלפניו, ואם תנקו את כל העננים בשורה, הסמל יתמלא,
ותצטרכו להזיז את הג'ויסטיק למעלה כשתגיעו אליו, בשביל להמשיך לשורה הבאה בשיר עד שהוא ייגמר. אבל אם ייגמר מדה דיו, מוג'יברי, כמו ויברי, יתכווץ כל פעם לצורות חלשות יותר עד לגיים אובר. בהמשך ייפתחו שתי דמויות נוספות. מוג'יקו, חברה של מוג'יברי, ורובוט בשם אוסורזן 1999, כל אחד עם סגנון קליגרפיה ייחודי משלו. כשתסיימו את כל השלבים, תיפתח האופציה ליצור שלבים משלכם עם טקסט שאתם כותבים, והדמויות ישירו את הטקסט שכתבתם בתור ראפ בזכות מערכת דיבור מיוחדת בשם הייפר וויס, שנוצרה על ידי חברת הטלפונים NTT, ומשומשת על ידי המשחק בכל מיני מקומות. בזמן הגיימפליי זה נחמד, אבל בתפריטים עם הקריין של המשחק... ריבונו של עולם. דרך אגב, היה ניתן לשתף טקסט שכתבתם דרך שירות האונליין בפלייסטיישן 2, או להוריד טקסט של אחרים. מה שעוד מגניב זה שלהקת Love and Peace חזרה בשביל המוזיקה במשחק, ואליהם הצטרף הראפר היפני הידוע סייקו איטו בשביל המילים בשירים. מוג'יב ריבון הוכרז לראשונה בשנת 2002 בתור ויב ריבון 2, והיו גם תוכניות לשחרר אותו באירופה, אך לצערי הן לא מומשו. בתכלס, אני יכול להבין למה. כל המהות של המשחק היא סביב השפה היפנית, ולתרגם אותו יהיה כמעט בלתי אפשרי, אבל זה בכל זאת משחק ממש כיף, ובקלות אפשר למצוא באינטרנט תרגומים לתפריטים בו. הספינוף השני שיצא נקרא ויבריפל, והוא יצא בשנת 2004. לצערי, הוא לא משחק קצב כמו השניים הקודמים, אבל היי, ויברי שלנו חזרה. זה בעצם סוג של משחק פאזל, והשלבים בו מורכבים ממהן טרמפולינות שיש עליהן תמונה כלשהי. בתוך התמונה מסתתרים פטה קרקטרס, פיקסל ארטים חמודים של כל מיני דברים, כמו חיות, אוכל או חפצים יומיומיים. ויברי צריכה למצוא את כל הפטה קרקטרס בשלב כלשהו לפני שנגמר הזמן. וככל שהיא קופצת על אחד כזה, הוא יתחיל לזהור, והיא תצטרך לקפוץ עליו כמה שיותר חזק בשביל לשחרר אותו. בו זמנית, היא צריכה להתחמק ממהן קאקים צבעוניים בשם בונצ'יז, שעלולים לגרום לה להתכווץ לאחת הצורות החלשות שלה, הצפרדע, התולעת, ולאחר מכן גיים אובר. אבל היא עדיין יכולה להפוך לסופר ויברי, מה שיאפשר לה להיות בלתי מנוצחת לזמן מוגבל ולמצוא פטה קרקטרס סודיים. הגימיק המרכזי בויבריפל הוא היכולת לטעון תמונות מהמצלמה שלכם, הטלפון הנייד שלכם, או שירות האונליין שהיה לפלייסטיישן 2 בשביל, מה אם לא, ליצור שלבים משלכם. אז אולי זה לא משחק קצב והרעיון בו די הזוי, אבל לא הייתי אומר שויבריפל משחק קקה. פשוט יש בו הרבה מזה. אך פה לצערי, סדרת המשחקים הקטנה הזאת נגמרת. לא יצאו משחקים נוספים מאז, וזה אומר, הידעתם? במהלך המסלולים בויבריבון, בנקודה כלשהי, כל המסך הסתובב והמכשולים יגיעו מצד שמאל במקום צד ימין ולהפך. למען האמת, זה התחיל בכלל בתור בג במשחק. חבר ותיק של מסאיה מצבורה שעבד על המשחק גילה את הבאג הזה, והמתכנת שעבד איתו אהב את זה והחליט להשאיר את זה בכל מקרה. זה לא באג, זה פיצ'ר חברים. לסיכום, אני מעריץ ענק של ויבריבון. מה אני כבר יכול לומר על המשחק שלא אמרתי קודם? זה משחק קצב אדיר שהקדים את זמנו, עם קונספט פשוט אבל יצירתי, וגימיק בלתי יאומן שנתן לכם לשים איזה שיר שרק בא לכם ולהתפרע עם הדמיון שלכם, וזו פשוט בושה שהוא לא ממש מוכר. כי לדעתי, מגיע לו מקום של כבוד בהיסטוריה של הפלייסטיישן, ונראה שגם סוני עצמה חושבת ככה לאחרונה, בהתחשב בשחרור מחדש, והרפרנס באסטרוס פליירום שהזכרתי לפני כן בסרטון. אם אתם אוהבים משחקי קצב, אני ממליץ לכם בחום לנסות את ויבריבון. וגם אם לא, כמו שהזכרתי קודם, הוא משחק פשוט ונגיש מאוד למתחילים, ויכול להיות נורא כיף כשמתנסים ממה שיש לו להציע. אני לא אשקר שזה אחד הפייבוריטים שלי לפלייסטיישן הראשון, ואני ממש מקווה שהוא ישוחרר לקונסולות יותר מודרניות, כמו הפלייסטיישן 4 או ה-5. גם הספינופים שלו מביאים רעיונות מעניינים. ולפחות על מוג'יב ריבון, אני יכול בקלות למצוא את עצמי שורף שעות סתם בשביל הכיף. וזה היה הכל חברים. אם נהנתם, תביאו לייק, שתפו, תנו סאב ולחצו על הפעמון כמובן, אם בא לכם עדכונים על סרטונים חדשים. אני הייתי רטרופיר, ושיהיה לכם אחלה יום.